שלום לכולם, כאן יאיר כהן ממעלות. בשעה טובה סיימנו להפיק את המקרא הלימודית אודות הרב והרבנית נריה. אתם נמצאים כרגע בדף בו אתם לוחצים על הקישור, מורידים את המקרא הדיגיטלית אליכם למחשב. כשהזנתם את הפרטים אז גם הייתה לכם שם אפשרות לכתוב את הכתובת שלכם על מנת שאני אוכל לשלוח אליכם עותק פיזי לבית הספר. פנו אליי כבר מספר מנהלות ושאלו אותי, יאיר, אתה יכול לשלוח לנו כמות גדולה של עותקים? אנחנו רוצים לחלק לתלמידים. אז זה קודם כל רעיון מצוין, פשוט תשלחו אליי במייל כמה מקראות אתם צריכים, אני אעשה רשימה מרוכזת ואתם תקבלו את המקראות במחיר עלות. ככה תוכלו לחלק לכל התלמידים, הם יוכלו לעבור וללמוד בעצם עם המקראה, וכמובן עוד כמה חודשים נוכל להיפגש בפעילות C על הרב הרבנית נריה. יש לכם כאן שובר הטבה על סך 1,000 שקלים ל-20 הראשונים שיסגרו פעילות. אנחנו נגיע אליכם בשמחה ונעביר לכם את הפעילות החווייתית שלנו. זהו בינתיים, מקווה שאתם תהנו מהמקראה ותמצאו בערך. שיהיה לכם כל טוב ולהתראות. ביי ביי. ואין סגולה זו מתגלת אלא בארץ ישראל. ישראל.